יש לנו דרך, וגם יש לנו תוכנית שגובשה יחד עם הרבה מאוד שותפים מצוינים, יחד עם משרד הבריאות, ויחד עם נציגי המורים, ונציגי ההורים, והתלמידים, והשלטון המקומי. ויחד עם כולם אנחנו בנינו תוכנית שתבטיח חזרה בטוחה ככל שניתן עבור התלמידים שלנו. אבל בעיקר תבטיח גם שגרה רצופה ורצף לימודי. אנחנו לא נאסס לשנות את התוכנית ולהתאים אותה תוך כדי תנועה בהתאם למציאות שמתפתחת, כי אנחנו באמת רוצים לשמור עבור הילדים שלנו על שגרת לימודים עד כמה שאפשר. אני סומכת עליכם ההורים שאתם תשתפו פעולה, גם בבדיקות שאתם צריכים לעשות הערב, חלקכם כבר התחלתם אתמול. אני תמיד אומרת שמערכת החינוך היא הפתרון, היא לא הבעיה. זאת תהיה אחת המערכות הכי מבוקרות, שבה אנחנו גם נבצע איתור של מאומתים באופן קבוע, ואנחנו נצליח להעניק לילדים שלנו את רצף הלמידה במציאות המאתגרת הזו. השנה אנחנו נתמקד בעיקר בצמצום פערים לנוכח השנה וחצי שחלפו. אנחנו נחזק את לימודי קרוא וכתוב בכיתות א', ב', ג', את ההיערכות לבגרויות בקרב י' א', י' ב', וכבר צמצמנו עבורם את מספר הבגרות לחמישה מבחנים, ואנחנו נחזק את לימודי הליבה. אבל את כל זה אנחנו נעשה כשלאורך כל השדרה החינוכית אנחנו נחזק את ההיבטים הרגשיים והחברתיים של הילדים כתשתית ללמידה מיטבית. חברים, ילד שלא פנוי ללמידה לא יגיע להישגים, ולכן אנחנו חייבים עבור הילדים שלנו גם את זה. אז יש כ-18,000 עובדי הוראה ועוד כ-18,000 תומכי הוראה שלא חוסנו, הם יידרשו בבדיקה. בסופו של דבר יש את התו הירוק שהתקבל, גם אושר אתמול בקבינט הקורונה, וגם אני רוצה לומר משהו, יש כאן גם עניין של דוגמה אישית ושל מחויבות שלנו כאנשי מקצוע, מה שאנחנו דורשים מהתלמידים שלנו לדרוש גם מצוותי ההוראה, ואני רוצה להאמין שכולם יעשו את כל מה שהוא, לפחות רובם המוחלט יעשה את מה שצריך כדי שנוכל לנהל שגרת לימודים לאורך השנה.